אני מאשימה אותך, בנימין נתניהו. מאשימה אותך בטבח 7 באוקטובר. האסון הגדול ביותר שידעה המדינה קרה במשמרתך. גם אם אתה ישן עם מצפון נקי, לא נשכח לך, נזעק את ההפקרה, תקום ועדת חקירה ממלכתית. אני מאשימה אותך, בנימין נתניהו, במימון החמאס, בבניית הטרור, ועצימת העיניים האיום הקיומי עלינו, בהפקרת ביטחון המדינה כמדיניות. ביטחון הוא לא אינסטרומנט פוליטי, שמעת? הוא מעל הכל. אני מאשימה אותך, נתניהו, הפכת את הציבור העובד והמשרת לחמורו של משיח. יצרת את ברית ההשתמטות והסיפוח. גבורת הלוחמים נעלמה מעיניך, אבל לא מעינינו. היא האור שאיתו נבנה מחדש. אני מאשימה אותך, נתניהו. השחיתות האישית שלך הפכה למכת מדינה. כל מושחת הופך שותף. ככל שיש לך תיק יותר גדול על מישהו, הוא יותר נוח לך. משפט של איש אחד לקח מדינה שלמה כבת ערובה. אני מאשימה אותך, נתניהו, כי שכחת מה זה להיות יהודי. טראמפ החזיר חטופים במקומך, בזמן שאתה, בלי חשומה, התעסקת בלרתום אותו לחנינה. עשרות חטופים נרצחו ונהרגו בשבי, כשאתה לא קיימת את מצוות פדיון שבויים. חסר מצפון ובלי אלוהים. אני מאשימה אותך, נתניהו, הגזענות תמיד שירתה אותך. קראת אותנו מבפנים, הפכת חצי עם לאויב. אז נתניהו, אני המרוקאית, המסורתית ממגדל העמק אומרת לך, אנחנו נשבור את החומות שבנית, אנחנו ננקה את הרעל ששפכת פה 30 שנה, אנחנו נחזור להיות חברה מאוחדת. אני מאשימה אותך, נתניהו, רוצחים פה אזרחים כאילו הם אבק אדם. משילות עלק. כשהליכוד מתנהל כמו ארגון פשע, ארגוני הפשיעה מרימים ראש. אני מאשימה אותך, נתניהו, כן, בהקרבת החיים עצמם. אנשים גמורים תחת המציאות הכלכלית. לא יודעים איך להיכנס לסופר ולשלם חשבונות. הכל פה הפך יקר. רק החיים תחתיך הפכו לזולים עד כאב. אני מאשימה אותך, נתניהו, תקום ועדת חקירה ממלכתית, והיא תחקור גם את הטיוח. אתה לא תנצח את המשפחות השכולות. הן המצפן שלנו. לא תשכתב, לא תמחק, לא תעלים את 7 באוקטובר. האסון לנצח יישאר הכתם על המצח שלך, נתניהו, על המצח שלך ועל הממשלה שלך.